מהו שבריאת העולם היה בי נדבה. הראשונים תרצו על עניין בריאת העולם. לא היה מטעם חיסרון זה חס למעלה, ושלום. שאין לומר על הבורא שהוא בעל חיסרון חס ושלום. אלא שבריאת העולם היה בי נדבה. זאת אומרת, מה שמובא במדרש רבה בראשית, שהקדוש ברוך הוא אמר להמלאכים, בשעה שרצה לברוא את אדם הראשון, ואמרו, מה אנוש כי תזכרנו. והקדוש ברוך הוא השיב להם, למה הדבר דומה? למלך שיש לו מגדול מלא כל טוב, ואין לו אורחים. זהו, חס ושלום, לא חיסרון, אלא שזהו רק שרוצה לתת נדבה, שהנבראים יענו. מה שאין כן חיסרון נקרא, מה שהאדם צריך לקבל. ואם אין לו היכולת לקבל, זה נבחן לחיסרון. מה שאין כן להשפיע, זה לא נקרא חיסרון. לכן זה שאנו לומדים שבריאת העולם היה מסיבת שרצונו להיטיב לנבראיו, זה היה מטעם נדבה ולא מטעם חיסרון. אבל מי שמקבל איזה דבר, הוא מוכרח להיות בעל חיסרון. כלומר, אם המקבל רוצה ליהנות ממה שהוא מקבל, אז מוטל על המקבל לבחור לו לקבל רק דברים שהוא משתוקק להם. אחרת, אין לו הנאה מזה שהוא רוצה ליהנות. והוא בלתי אפשרי. כך אנו רואים בהטבע שלנו. ויותר מזה הוא, שגודל הנאה מהדבר שהוא מקבל, תלוי כפי שיעור ההשתוקקות. כלומר, שההשתוקקות להדבר, היא קובעת שיעור של הנאה להדבר, אם מעט או הרבה. ובכדי שרצונו להיטיב, זאת אומרת שהנבראים ייהנו מטוב ועונג, לכן ברא בהנבראים רצון וחשק להשתוקק תמיד לקבל הנאה. ואם לא יכולים למלאות החיסרון לדבר שהוא משתוקק, הוא סובל ייסורים. וגם גודל הייסורים בזה שאינו יכול למלות את חסרונו, תלוי גם כן לפי מידת השתוקקותו להדבר. ולפעמים מגיע הייסורים עד שהאדם אומר, טוב לי מותי מחיי, אם אין אני יכול למלות את מה שחסר לי. וזהו מסיבת הייסורים. שהוא סובל מהחיסרון שיש לו. ומובן מאליו, כשהוא מקבל המילוי על החיסרון, שאמר עליהם, טוב לי מותי מחיי, איזה הנאה האדם מרגיש בעת קבלת המילוי. ובאמת, כשמדברים מעבודה, האדם צריך להגיע לחיסרון. בזה שאין לו דבקות בהשם, עד שאומר, אם אין אני יכול להגיע לדבקות השם, חיסרון זה גורם לו להביאו ייסורים כל כך גדולים, עד שיאמר, טוב לי מותי מחיי. וזה נקרא רצון אמיתי. כלומר, החיסרון הזה ראוי למילוי. וסדר העבודה הוא שכל פעם יתעורר באדם השתוקקות לדבקות השם. והאדם, כשהולך על המסילה להגיע לדבקות השם, הוא בודק עצמו תמיד אם כבר זכה להתקרבות השם. כלומר, זה שאומר, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, האם באמת אוהב את השם, או שגם אוהב את עצמו גם כן. וזהו, כמו שאמרו חז"ל, כל המשתתף שם שמיים ודבר אחר נעקר מן העולם, שפירושו הוא שמתפלל להשם שיעזור לו, שיהא בידו לעשות הכל לשם שמיים. כלומר, שכל כוונתו הוא רק להשפיע. אולם הוא משתתף גם קצת לצורך עצמו, שהוא דבר אחר מלשם שמיים. כי לשם שמיים הוא להשפיע, והוא בעת התפילה שהשם יעזור לו, גם רוצה לצורך המקבל לעצמו. שזהו דבר אחר מרצון להשפיע, שהוא ממש ההופכי. לכן נעקר מן העולם, שפירושו זה שברא השם את העולם בכדי להיטיב לנבראיו, מהעולם הזה הוא נעקר, מסיבת חיסרון של השתוות הצורה. לכן כל פעם הוא עושה ביקורת על עצמו, לראות אם הוא הולך על דרך הנכונה. ואם הוא רואה שהוא לא בסדר, זה גורם לו ייסורים. אבל הייסורים צריכים להיות בשיעור גדול. כלומר, שייסורים זהו תוצאה מהצורך. כלומר, שאין הכוונה שצריך להיות לו ייסורים, אלא שצריך להיות לו צורך, והצורך גורם ייסורים. כלומר, שהייסורים, מה שהוא סובל, זה מעיד לו כמה שיעור הצורך שלו. ובהאמור יוצא, זה שהנבראים נבראו ברצון לקבל, היה מן ההכרח, כי בלי רצון והשתוקקות לקבל תענוג, לא היה לנו מושג של תענוג. אם כן, לפי זה, מדוע אין אנו מקבלים תענוג, בזמן שכבר יש לנו רצון וחשק להתענוג, אלא אנו מוכרחים לתת יגיעה, אחרת לא נותנים לנו תענוגים. הן בגשמיות והן ברוחניות. והתשובה היא גם כן על הכוונה הנ"ל, דלהיטיב לנבראיו, כמו שכתוב בעץ חיים בתחילתו, שהצמצום היה בכדי להוציא לאור שלמות פעולותיו. ומבואר שם שפירושו הוא היות שיש עניין, שכל ענף רוצה להידמות לשורש, לכן הנבראים, בזמן שיקבלו את הטוב ועונג מהבורא, יהיה בהם עניין בושה. לכן נעשה תיקון לטובת הנבראים, שאם יקבלו על מנת להשפיע, אז לא יהיה שום בושה בעת קבלת התענוגים. ובאמור יש להבין, אם אומרים שרצונו של הבורא להיטיב לנבראיו, הוא בחינת נדבה כנ"ל. אם כן, מאין יש לנו רשעים? שמכאן משמע שמי שאינו רוצה לקבל את הטוב והעונג נקרא רשע. ומדוע אם הוא לא רוצה לקבל טוב, הוא נקרא רשע. ומי שכן מקבל טוב ועונג נקרא צדיק. כי עניין שמירת תורה ומצוות הוא, כמו שאמרו חז"ל, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין, שעל ידי תורה ומצוות יתוקן הרע. ומהו הרע? זה שלא יכולים לקבל טוב ועונג מסיבת שינוי, שזה גורם לנו בחינת בושה. ומטעם בושה לא יכולים לתת לנו, כי מסיבת הבושה לא יהיה שלמות. בטוב ועונג. לכן לא נותנים לנו את הטוב ועונג. לכן אומרים להם, לא די שלא נותנים להם טוב ועונג, אלא שמוסיפים להם שם שנקראים רשעים. אם כן, יש להבין מדוע הם נקראים בשם רשעים, אם אין הם יכולים לקבל טוב ועונג. ובהאמור נבין, היות שהבורא ברא את העולם בנדבה, זה דומה להשאיר שיש לו כל טוב ולא חסר לו שום דבר, ועלה ברצונו לתת צדקה לעניים. והיות שהוא רוצה שבזמן שהעני יקבל את הנדבה, שירגיש עצמו בהתרוממות הרוח, ולא ירגיש שום אי נעימות בעת קבלת הנדבה, אז השיר אומר, אני נותן נדבה גדולה או קטנה, רק על תנאי אחד. כלומר, שנדבה גדולה או קטנה אינה תלויה בהנותן, אמר, אלא בהמקבל. היות שמצד הנותן הוא יכול לתת הרבה יותר מכפי השגת המקבל. זאת אומרת שאין המקבל מסוגל לדעת עד כמה שהנותן יכול לתת לו טוב ועונג. מסיבת שאין המקבל יודע מהו הרכוש של הנותן. אלא עד כמה שהמקבל ישתדל עצמו לדרוש טוב ועונג, לפי ערכו וידיעתו שהוא מבין שהנותן יכול לתת לו. ובאמת, מה יש להנותן שיכול לתת לו, גם זה הוא למעלה מהשכל של אדם, שאין ביכולתו להעריך שום דבר, שהוא למעלה משכלו. ועל כן, הכל הוא צריך להאמין, שיש יותר דברים יקרים וחשובים ממה שהמקבל יכול לצייר לעצמו. כי כל השגותיו של התחתון בנויים על שכל גשמי וחיצוני. מה שאין כן הרוחניות בנוי על שכל פנימי. וכמו שכתוב בהקדמות, שכל עולם תחתון לגבי עולם עליון הוא כמו גרגיר חרדל נגד עולם מלא. לכן כל הנתינות של העליון, שאומרים נתינה גדולה וקטנה, אינו תלוי בהעליון, אלא בהכשרת התחתון, מה שהוא מסוגל לתת התנאים של הנותן. שרק כמה שהתחתון משתדל לתת התנאים, בשיעור זה התחתון מקבל. כלומר, אם התחתון יכול לתת הכוונה על נתינות גדולות, הוא מקבל נתינות גדולות. ומה הם התנאים שהנותן רוצה לתת דווקא שהתחתון ימלא אותם? הלא הבורא ברא את העולם בין נדבה, כלומר שאין הוא חס ושלום בעל חיסרון. אם כן, למה הוא צריך שהתחתון ימלא רצונו? כאילו זה נראה שהנותן לא רוצה לתת לו. אם הוא לא מקבל איזה תמורה מיד המקבל. התשובה הוא, זה שהבורא התנה תנאים בעת הנתינה, שהמקבל לא יקבל את הנדבה מצד השתוקקות של המקבל. אף על פי שההשתוקקות לנתינה, מה שהנותן רוצה לתת, הוא בשיעור גדול מאוד, מכל מקום רוצה הנותן, שמסיבה זו הוא צריך לוותר מלקבל, רק שיקבל את הנדבה מצד שיש הנאה להנותן, שהוא המשפיע להמקבל. שזה נקרא בחז"ל, כל מעשיך יהיו לשם שמיים, ולא לתועלת עצמו. אולם צריכים לדעת התנאי הזה, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שכולם יעבדו רק בשבילו, ולא לתועלת עצמו, אינו חס ושלום לתועלת הבורא, שהוא חס ושלום נצרך לזה, אלא זה שהנבראים עובדים בשביל תועלת השם, זהו בשביל תועלת הנבראים. כלומר, שהנבראים בעת קבלת הנדבה מהנותן, שלא ירגישו אי נעימות. לכן הציג הנותן התנאי הזה, שצריכים לעשות הכל לשם שמיים ולא לתועלת עצמו. ובהאמור נבין מה ששאלנו, מדוע אלו שלא רוצים לקיים תורה ומצוות, הם נקראים רשעים. הלא התורה ומצוות ניתנה כדי לזכות בהם את ישראל, כמו שאומר רבי חנניה בן עקשיא, נמצא מי שאינו מקיים תורה ומצוות, הוא לא יקבל טוב ועונג. ומדוע הם נקראים רשעים? אלא זה דומה לרופא גדול שבא לבית חולים, שמונחים שם חולים במחלת הסרטן, שהיא מחלה, חס... רחמנה ליצלן, שלא יכולים לצאת ממנה, והוא אומר שיש לו תרופה, שאם יקבלו את התרופה, כולם יישארו בחיים. ולא עוד, אלא שכולם יגידו אחר כך שעכשיו אנחנו נהנים מהחיים. כלומר, שהם יגידו שעכשיו אנו רואים שהיה כדאי להיוולד בכדי לקבל ההנאות האלו. ואחר כך, בטח כל אחד מכם יגיד בפה מלא, ברוך שאמר והיה העולם. היות שהם יהיו נמצאים בעולם שכולו טוב. אולם, יש קבוצת אנשים שהם לא נותנים להרופא להיכנס לבית חולים. ואפילו שהרופא נכנס לאחר כמה הפצרות ונותן התרופה שלו להחולים, הקבוצה הזאת עומדים בתוקף ומפריעים שלא לקבל בשום אופן את התרופה של הרופא. ומעוררת השאלה, איזה שם יכולים וצריכים לתת להקבוצה הזאת, שלא נותנים לרפות את החולים האלו, מסיבת שהחולים מונחים תחת שליטתם. וזהו מטעם שכל זמן שהם חולים, אז יש פרנסה להקבוצה הזאת. מה שאין כן, אם הם יחלימו ממחלתם, אז לא יהיה להקבוצה הזאת פרנסה, ובטח שהם נקראים בשם רשעים. וכל אחד מן הצד מבין שאם הרופא יכול להענישם בזה שלא נותנים לרפות את החולים, בוודאי הרופא צריך לעשות את זה, ובוודאי לא יעלה על דעתו של מישהו לומר שהרופא ברוגז על הרשעים האלו מסיבת שהם לא שומעים בקולו. אלא הרופא מעניש אותם לטובת החולים. זאת אומרת, הגם שהרופא רוצה לרפות את החולים בנדבה, ולא צריך לשום שכר, כי לא חסר להרופא שום דבר שהחולים ייתנו לו משהו, אלא הוא בא לרפאות את החולים, רק בכדי שהחולים ירגישו עצמם בטוב, ויהיו להם היכולת ליהנות מהחיים. ובוודאי מי שרואה את מעשי הרופא, בטח לא יגיד על הרופא שהוא עושה משהו לתועלת עצמו. לכן כשהרופא אומר שהקבוצה הזו, שלא נותנים להחולים לתת את התרופה, הם רשעים. ומגיע להם עונשים, שעל ידי העונשים שיקבלו, האיסורים האלו שהרשעים יקבלו, יפסיקו אז מלהפריע את החולים שיקבלו את התרופה, וכולם מבינים שזהו לתועלת החולים ולא לתועלת הרופא. ובזה יש לפרש אף על פי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בנדבה, ואין חס ושלום שום חיסרון להבורא, שהנבראים ייתנו לו משהו להשלימו, כי הבורא הוא שלם, ואין בו שום חיסרון חס ושלום. מכל מקום, כיוון שרוצה לתת להנבראים שיהנו מהחיים, אלא הוא רוצה תנאי, שהוא שהנבראים יקבלו הכל בשביל שהבורא רוצה שיקבלו טוב ועונג. שעל ידי זה יהיה הטוב ועונג בלי שום בושה, שזה נקרא שלמות פעולותיו. וזהו התרופה שהרופא רוצה לתת להחולים, שהם קרובים למיתה המכונה רשעים בחייהם נקראים מתים ועל ידי התרופה הנקרא רצון להשפיע הם יגיעו לדבקות שיהיו דבוקים בחיי החיים. נמצא לפי זה אלו אנשים שלא רוצים שהחולים יקבלו. היינו שלא נותנים להם לעסוק בתורה ומצוות, שעל ידי זה יכולים לזכות את התרופה, הנקראת רצון להשפיע, שבכלים האלו הבורא יכול לתת את הטוב ועונג. היות שבכלים האלו, שיקבל את הטוב ועונג, לא יפסידו את הדבקות, הנקרא השתוות הצורה. שעניין הדבקות נקרא, שהם יוצאים מבחינת רשעים הנקראים מתים וזוכים לחיים. נמצא לפי זה, מהו הפירוש שהקבוצה הזאת לא רוצים ומפריעים מלקבל התרופה? עם מה הם מפריעים בזה שלא נותנים להם לקיים תורה ומצוות? שעל ידי זה מקבלים התרופה שהוא בעל מנת להשפיע. וממילא מובן מדוע הם נקראים רשעים בזה שהם מפריעים שלא לקבל את התרופה. זאת אומרת שהתרופה שעל ידי זה יזכו לחיים נקרא רצון להשפיע. והכוחות שמפריעים ולא נתן להם לקבל את התרופה נקרא תורה ומצוות. כמו שאמרו חז"ל, בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין. לכן מגיעים לאלו המפריעים שהם בחינת רשעים או נשים, שעל ידי הייסורים שהם יקבלו, יפסיקו מלהפריע לקבל את התרופה. נמצא לפי זה את הכל מה שהבורא עושה, היינו העונשים, הם הכל לטובת הנבראים.